אתם יודעים, אני שואל את עצמי לפעמים, משאלות שמגיעות, מאירועים שאני שומע, מחברים לפעמים. אחת הבעיות הכי גדולות ששמעתי שהייתי בפנימיות האלה זה שההורים היו מקללים את הבנות שלהם, את הילדים שלהם. אני שואל את עצמי, איך הורי יכול לקלל את הילד שלו? איך הורי יכול לבזות, להשפיל את הילד שלו? שכתוב מפורשות בתורה שלנו הקדושה, שאפילו את הכי רשעים בעולם אהבו, ההורים שלהם. וכך, כך אמרה רבקה ליעקב, ותאמר לו אמו, עליי כללתך בני, אם צריכה לבוא חלילה כללה, שתבוא עליי, ולא עליך. תעשה מה שאני אומרת לך. וכותב אבן עזרא, כי ככה היא דרכם של נשים, ככה אמא צריכה לדבר, בן שלי, חיים שלי, אהבה שלי, אם צריך לקרוא משהו שיקרה לי, שלא יקרה לך. אתם יודעים, להביא ילדים לעולם הזה זה לא פשוט, עדיף שלא היו באים, הנה הגמרא אומרת את זה. אבל אם כבר הבאת, אל תרים עליהם קשיים יותר מהקשיים של העולם הזה, כי העולם הזה במילא הוא קשה. והאנשים שצריכים להיות לו שמש ומגן, בוגדים בו, מבזים אותו, מקללים אותו. אמרו לי, יטמבל, יסתום, זה כללות של אנה לאנה, של היום. איזה מישהי שם סיפרה לי, אמרה לי, אתה יודע הרב, מה אבא שלי כל הזמן היה אומר לי, סליחה, כן, כבוד המקום פה, יפרוצה, יפרוצה, כל הזמן יפרוצה. מה אתה חושב שיצא ממני, הרב? פרוצה. חוץ מאשר אנחנו מורידים להם את הביטחון, אתה גם הורס לו את הדימוי העצמי שלו, אתה הורס לו את האופי שלו. ילדה שאוכלים לה כל הזמן, הטבלה, הטבלה, היא תגדל, היא תהיה מה? היא תהיה אבלה בסוף. כי האנשים הכי מרכזיים בחיים שלה, הרסו לו את החיים. ואומר המדרש רבה, מעשה אבות סימן לבנים. מה שאתה היום מראה לילדים שלך, להתנהגות שלך, כך גם הם יהיו הם. מה שאתה מראה לנו לילדים שלך, אפילו לפי הרפואה, אפילו לפי המדע, לא רק לפי התורה, אפילו לפי זה, הילד הוא כמו טוקי. זה נכנס לו לתת מודע, איך שאבא שלו מתנהג, איך שאמא שלו מתנהגת, זה נכנס לו לתת מודע, הוא רואה את זה. הוא מרגיש את זה. וזה נכנס לו שגם הוא ככה צריך להתנהג.